Willy Wonka, the amazing chocolate tea. שיר שבוע 2024 צ'רלי בממלכת השוקולד. השבוע שוב הגיע וגם הרגש איתו. אני נכנס לשער ורואה מולי פה את עידו. לנושא אמת לדעת זה נשמע כזה מתוק. בשבוע שוקולד לא יהיו כאלו פעולות וחברים פה כל הערב נהנים מזה. ואז גם בבית ספר שוב יושבים וחושבים על זה. ישן בשיעורים בחולם על זה. ושוב חוזר לשים כי אין יותר טוב מזה. אז אני נכנס לשער ואומפה פה מולי. יושב פה ברגוע כי ווילי וונקה לידי. כמו שבוע שוקולד, כזה עוד לא נולד. היא לא מפסיד פה אף דקה כי גם כמו שבוע משוגע. כמו שבוע שוקולד שנזכור אותו לעד. ישנים כל יום בסניף עידו תביא לי עוד חתיך. 3 כמו שבוע שוקולד שנזכור אותו לעד. ישנים כל יום בסניף עידו תביא לי עוד חתיך. 3 עוד יום פה כבר התחיל ואני רץ בהתרגשות. לישון היום בסניף וגם בשיעור ספרות. רואה את כל החדרים וואי איזה איכות. אין שבוע כה נדיר כמו זה בוודאות. תוכן לוגיסטיקה איך אני אוהב את זה. הבית פרסום כללי אני משוגע. זה פעולת בנים בנות איזה מטורף יהיה פשוט מושלם כי אין עוד סניף כזה. אני מחפש את הגודל טיקט פה בכל החדרים. יושבים ומשחקים ואיזה קר פה בקרים. ויש לוגיסטיקה כמעט היא משוגע. טוחן פה שוקולד בכל שנייה בכל דקה. כמו שבוע שוקולד שנזכור אותו לעד. ישנים כל יום בסניף עידו תביא לי עוד חתיך. שיר הגרק שיר הטל מי שמפסס חבל. יהיה שבוע חוויה והוא בנו רק בשבילך. שבוע שוקולד שנזכור אותו לעד. ישנים כל יום בסניף עידו תביא לי עוד חתיך. מה זה? איפה הנעליים שלי? אלון, כפיות בלילה?